הסיפור הבא הגיע אלינו במייל האדום. הגעתי הנה לכוכב יאיר כדי לסקר את התופעה של הדיבוק. ככל הנראה, המדריכים של גדוד נופר חולים במחלה. בואו נראה מה קורה איתם. הנה המרואיין הראשון, איתי שפו סרון. בוא הנה. שב. בוא ותספר לי איך קרה שנדבקת במחלה, תספר לי מה היה. יצא רע. Check this out. נעבור לחולה הבאה שלנו. הלא היא שירה שומן להה. קבלו אותה. היי. נבחן פה בסירוס, או צעד מוזיקה, דרחוב בו. כן, ספרי לנו. מה את עושה היום בחיי היום שלך? אני אוכלת בעיקר. אוי, מה עושה? ספרי לנו איך נדבק במחלה שירה. שירה, ממי, בואי לאכול! אין מראה! אולי אתם מכירים, הלא הם צ'וץ' וצ'וצ'ה. מה נשמע צ'וץ'? טוב, תשב עליי. אז מה נשמע צ'וץ'? מה נשמע צ'וצ'ה? יואו, פשוט יואו מדהים. מה את מגזימה? איזו דרמה קווין. הכל בסדר. כמו שאתם מבינים, זה צ'וצ'ה וזו צ'וץ'. תספרו לי רגע, שמעתי שאתם גם כן נדבקתם במחלה. איך... יואו, זה הנורא. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Like in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation. צ'וצ'ה, את לא מאמינה מה יש לך על המצח. מה יש לי על המצח? כתוב גדוד נופר. באמת? גם לך? אני לא... המשתתפת האחרונה שלנו, שהיא חולה מאוד קשה במחלה, היא דניאלה שני. קדימה דניאלה, בואי. Anna, תספרי לנו, איך קרה המצב ש... מה? לא! לא תראי! אומייגן! לא, והחולצה? נובה, אומייגן, אני חייבת להדריך אותה, אומייגן, אני חייבת... דוקטור ענד? נעים מאוד, יובל. נעים מאוד. תקשיב רגע, לפנים יש חולים במחלת הדיבוק. שמעת על המחלה? מחלה קשה מאוד. מאוד. תקשיב רגע, אני צריכה שתבריא, שמעתי שאתה רופא נפלא, שתבריא את מי שלא מתאים להיות בצוות שלי. להדריך את גדוד נופר. תראי. את החולים האמיתיים אני רוצה בצוות שלי. אין בעיה. אתה חושב שתצליח? ברור. בהצלחה. תודה. שקט מיצי. תאירי את פרח. לא מאמין בנשק, מאמין בשירה. שלום, למען אמינות הכתבה החלטנו להזמין עבורכם את הדוקטור מספר 1 למקרים כאלו. דוקטור! קבלו אותו חבר'ה, הוא ירפא אתכם. אהלן דוקטור, מה שלומך? אהלן, הזמנתם פה דוקטור. כן. ולא סתם דוקטור. דוקטור. דוקטור רנה.
קדימה, דוקטור. בוא ותבדוק את החולה הראשון מהשף. אחרי זה תעבור לאפרו-אמריקאי. אתה רואה את הכובע? זה אחד הסימפטומים שאתה חייב לשים כובע. הנה, תראה דוגמה. איתי! מה? רואה? מה? מה זאת מילה שמאוד יודע אחד הסימפטומים. מה זה? מה זה? מה זה? היא לא חולה בכלל! באמת, אתה מציא לפה דוקטור והיא בכלל לא חולה? זה נראה לך לעניין שנותנים את דוקטור רענן והיא בכלל לא חולה? אם אפשר מהר, יש לי עבודה! לא, אני לא יכול להרוג אותה עם מלא, אתה מבין אנשים שלא חולים בכלל, יש לי עבודה, יש לי מוניטין. אוקיי. אני ממשיך לבדוק. הופה. אתה חתיך, אתה נשאר. אבל מה איתי, דוקטור? את יכולה ללכת. לא, באמת, את יכולה ללכת. תשוב, תעשה עם זה משהו! לא, באמת, קחי את הדברים שלך ותעופי פה, זה לא הצגה. את יכולה להביא לי כסף, זאת תהיה אחלה הצגה, תעופי פה. לא רוצים אותך פה. דוקטור, איך מאפיינים דבר כזה? קשה מאוד. תפני קצת מקום, חמודה. מה שיש לה במילה אחת... במילה אחת זה... תסביך הסביר. תסביך הסביר. כמו שאתם רואים, היא אוכלת הרבה ומסיימת הכל. זה גורילה זה. זה לוויתן. זה חולה מאוד. אוי אוי אוי. איזה יום מתיש. יאללה. איזה צוות מטורף. לגדוד עוד יותר מטורף. כן. איך יצא? יצא צוות טוב? צוות מטורף. אולי אני ארשגל אותם. אתה טועה, אני ארשגל לצלם. אתה רק מדריך חוץ. נכון. טוב, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. למשל. אני יובל ואני מאתגרת את יונתן גלמן, דניאל שני, איתי רון ושירה לאט להדריך את גדוד נופר. יש לכם שנה שלמה לבצע את המשימה. בהצלחה. אנחנו מאתגרים את גדוד נופר לבוא היום ב-4:30 לפעולה הכי מטורפת בעולם!